בבור, בחצר, החבאתי כל מיני דברים שהבאתי. מחרוזת שבורה וקפיץ, זכוכיות וזריקה בלי שפיץ, פנס מקולקל מפח, ומסמר אחד קצר בשביל לחפור אחר כך ולמצוא ניסיתי 1000 פעמים לפחות להחזיק את העיניים פתוחות עד הסוף בשביל לדעת סוף סוף מה באמת מרגיש הבן אדם בדיוק ברגע שהוא נרדם. ניסיתי המון ותמיד סתם, כי ברגע האחרון אני נרדם. בנות, תפסיקו רגע לשחק, אני רוצה להסביר לכם משהו מאוד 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 חשוב. אל תסבירו לי אם לא שאלתי. אל תקראו לי באמצע המשחק פירוט אם רק התחלתי. דברים שאני לא רואה, אל תכריחו אותי לאכול. כשאני רוצה לעזור, אל תגידו לי לא, את זה אתה לא יכול. אל תצחקו עליי לפני כולם. ואל תיקחו אותי לאנשים שאין לי מה לעשות אצלם! מסתובב בבית, בכל החדרים, פותח ארונות ומגירות, הופך את הדברים, מחפש ולא מוצא. אני בכלל לא יודע מה אני רוצה! דברים שמצחיקים אותי. רופא בודק רופא. גנב גונב מגנב. ספר מספר ספר. וגרר גורר גרר. אמא, אבא, אמא. דווקא כשהם קוראים עיתון או מקשיבים לחדשות, בא לי פתאום לשאול את השאלות הכי קשות. אפילו אם אני מפריעה, אני מוכרחה לשאול. שעד שיבוא אחר כך לשכוח. כשאימא כבר ישנה ואני רוצה להגיד לה משהו, אני מעירה אותה. בשקט, ילידי, לא תתעורר. גלינג, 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 גלינג. גלינג, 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 גלינג. הלו? הלו? לא, שירי! מה אתה בעיתון? הבמאי. כל פעם כשהטלפון מצלצל, אני רצה להרים. אני יודעת שזה לא בשבילי. אבל אני אוהבת לדבר עם אנשים! זה בשבילך! זה בשבילך! זה בשבילך! זה בשבילך! אני לא מכירה! אנשים זרים שאני בכלל לא מכירה! במקומות אחרים וגם פה בשכונה הייתי רוצה שידעו כולם שיש ילדה אחת בעולם שאפשר לא תהיה אנגלית. אנשים זרים שאני בכלל לא מכיר, במקומות